טוב, שתי סוגיות לפנינו, גם צירוף חילוני למניין וצירוף קטן למניין. על מה אמרת אור, על הראשון או על האחרון? אומר בספר המנהיג, ואדם שהוא עבריין ולא נדעו הקהל מאצלם, נמנע למניין עשרה. וחייב בכל המצוות, דכתיב בבאחן, חטא ישראל. אף על פי שחטא, ישראל הוא. ולא יצא מכלל ישראל. אבל אם נדעו מאצלם, אינו מצטרף לעשרה, ולא לכל דבר שבקדושה. שאם מצטרף, מה הועיל בתקנתם? שהבדילו מאגודתם. זאת אומרת, לא מעשיו של אדם קובעים אם הוא יצטרף למניין או לא, אלא הנידוי, זה פעולה שקובעת אם אדם יצטרף או לא, כי נידוי, אנחנו בעצם מוציאים אותו כביכול מכלל אגודה, לא מכלל ישראל, אבל מכלל אגודה. מי יכול לנדות? אה? מי יכול לנדות? עם דרך חכמים. כל תן חכם יכול לנדות, כל תן חכם אחר? יש כללים בנידוי, אבל פחות משתמשים בכלי הזה, אבל אפשרי לנדות, כן. יש עכשיו נידוי על מישהו? לא ידעתי. הוא לא התכוון ברצינות. גם ברשב"א אנחנו רואים את אותו רעיון. כן. שהוא לא יכול להיות באגודה. זה הכנס שלו. כן, צריך סיבה לנדות אותו. עוד פעם, עבריין, עבריין כשלעצמו הוא לא מנודה. הוא מצטרף למניין. אף על פי שחטא, ישראל הוא. הבעיה זה כשנידו. זאת אומרת, הבעיה פה זה הנידוי ולא המעשה. נכון, נגיע לזה. בינתיים, גם אם הם יודעים שהם עבריינים, הם עדיין מצטרפים. זה בינתיים. עוד יותר אתה אומר, בימינו. אומר הרשב"א, וזה לשון הרשב"א בתשובה. מי שנידו על עבירה, אינו מצטרף לעשרה, ולא מזמנים עליו בשלושה. שעבריינים אין מזמנים עליהם ואין מצטרפים. ולא מחמת החרם. שאם כן, אפילו נידו על הסכם המון כן. אלא מחמת שנעשה עבריין בעבירה חמורה, שהוחרם. זאת אומרת, בא הרשב"א ומה אומר לך? הנידוי ביטוי למהו. הנידוי זה ביטוי לעבירה חמורה. זה מה שהרשב"א בא לומר. זאת אומרת, זה לא בגלל שהוא הגיע לכזה מצב שמנדים אותו, כנראה שהוא עשה עבירות מאוד מאוד חמורות. דברים שלא יעשו. לכאורה מהרשב"א יוצא לנו שבאמת העניין הוא המעשה. והנידוי הוא רק ביטוי לעוצמה השלילית של המעשה. ואז לפי הרשב"א אנחנו טיפה מסתבכים. כי איך עכשיו נקבע מה יהיה מעשה חמור ומה לא? או שנוכל להגיד רק מעשה שנידו עליו, אבל בימינו שלא כל כך מקובל לנדות, אז נתת דבריך לשיעורים. לפי הרשב"א, מה אם מישהו נידו אותו בגלל שהוא סרבן גט? אבל זה לא עבירה חמורה שעושה בה? לא, סרבן גט זה עבירה חמורה מאוד. בעצם זה שמנדים אותו. נכון, אז כנראה מכאן אתה רואה שסרבני גט שמנדים אותם, כנראה שזה מעשה מאוד חמור. נכון, אבל בסדר, בשביל זה משתמשים בכוח של נידוי הרבה פעמים דווקא לדברים שהם לא כתובים, אלא בגלל שבן אדם מנצל כביכול את הפתחים בתורה שלא כתוב, הוא משתמש כביכול באצטלה הזאת של אני צדיק, אז באים להראות לו, לא, אתה רשע גדול. נכון, אבל אם נידו, זה אומר שהוא עבר עבירה חמורה. ולא כל מה שכתוב בתורה, מבחינתנו אנחנו יכולים לשפוט אם זה חמור או לא. וסרבן גט, זה עבירה חמורה מאוד. תראו את הרב חיים דוד הלוי, שהוא מהפך את הכל בחזרה. הוא פשוט שגם הרשב"א, הסובר שאין עבריין מצטרף למניין, הוא מחמת העבירה, גם הוא סובר שאין זה אלא בנידו. ולשיטתו, משום שאם נידו, הרי שעבר עבירה חמורה. ולפי זה,
לא בכל עבירה נפסל מלהצטרף, אלא עבריין בעבירה חמורה, והנידוי הוא המדד. זה שיטת הרשב"א. גם בריבה שאנחנו מוצאים את אותו נקודה, ודווקא במנודה הוא שכתב הרמב"ם ז"ל שאין מזמנים עליו ואין כוללים אותו בעשרה לכל דבר שצריך עשרה, אף על פי שלא נזכר זה וכו'. לפי שזהו לשון נידוי, כלומר ריחוק, כדי מתרגמינן, נידת דבותה, ריחוק סבותה, וכיוון שמבדילין ומרחיקין אותו, אין מצרפין אותו. אז יוצא שגם לפי הריבש, העניין הוא נידוי, שזה פעולה של ריחוק ואתה לא יכול לצרף. כן, לא, גם נידוי בלי עבירה. לפי הרשב"א לא. לפי הרשב"א לא, לפי הריבש בהבנת הרמב"ם וגם המנהיג, עצם הנידוי הוא בעייתי. אז לא, אז תראו את השולחן ערוך, עבריין שעבר על גזירת הציבור, או שעבר עבירה, אם לא נידו, נמנע למניין עשרה. זאת אומרת, צריך פה שני, צריך או שיעבור על גזירת הציבור, או שיעבור עבירה, ובנוסף שינדו אותו על זה. זאת אומרת, סתם ככה, אם נידו אותו, אבל על מה מנדים? לכאורה, אם הוא עבר על גזירת הציבור, או שהוא עבר עבירה. סתם ככה לא מנדים. עבר עבירה גדולה מאוד. בסדר, זה עדיין לא סותר. אז עד כאן לכאורה, אם אנחנו מסתכלים על הנתון היבש של השולחן ערוך, סתם חילוני יכול להצטרף למניין. למה? לא נידו אותו. לא נידו אותו. שלום על ישראל. אה? רגע, לא דיברתי על להעלות אותו לתורה. אה, לא יודע לענות? צריך לדעת למי מתפללים. כן, שיעמוד לידך ויגיד אחריך. תכף נראה, אם הוא עוזר להכריח מישהו להיכנס, לא בכך שזה נכון. אומר הפרי מגדים, הפרי מגדים מתחיל לסבך אותנו. מומר לעבודה זרה וחילול שבת, או לאחיס בדבר אחד. שימו לב, יש מומר לעבודה זרה וחילול שבת, או לאחיס בדבר אחד. זאת אומרת, חילול שבת לא צריך שיהיה לאחיס. חילול שבת זה גם לתיאבון. אבל אם הוא מחלל שבת בפרסיה, או שהוא עושה, או עושה לאחיס, עבירה לאחיס, הרי הוא כעקום ואין מצטרף. ובסעיף י' א', עבריין מצטרף, מה יראה לתיאבון? עליו אחי לא נראה לי. עליו אחי לא, כך נראה לי. סליחה, ניפחתי את כל המשמעות. כן. יוצא לנו מהפרי מגדים שלכאורה מחלל שבתות בפרסיה או אנשים שעושים להכיס אפילו אתה אומר לא בפרסיה מחלל שבת. מה זה מומר לחילול שבת? כן, זה נכון. לא, אבל הגדרה של מומר זה רק בפרסיה. לא, מומר לעבודה זרה וחילול שבת. לא, המומר הולך על שניהם. תכף תראה את זה עם המקורות. בשוט התשבץ מביא, ומי שאינו רוצה לקיים מצוות תפילה, רשע הוא פסול לעדות, ואינו עולה למניין עשרה. מה זאת אומרת? יהודי, את שואלת, אתה רוצה להתפלל? לא תודה. אומר לך התשבץ, נקרא רשע, לא מצטרף. אז אנחנו רואים שמה ששולחן ערוך כתב, זה כבר לא כל כך חלק כמו שאנחנו, פתאום זה מחלל שבתות בפרסיה, פתאום זה, אם הוא עושה לאחיס, אז הוא לא מצטרף. עכשיו בא תשבץ ואומר שאם הוא לא רוצה להתפלל, הוא גם נקרא רשע.
אז בואו ננסה לעשות סדר. באחרונים מאוד מאוד נחלקו פה בגישות השונות. בשו"ת עשה לך רב, הרב חיים דוד הלוי, רבה של תל אביב, הוא נטע יחסית להחמיר בדבר הזה, ולא לצרף סתם אדם שאינו שומר תורה ומצוות, כיוון שהוא מחלל שבתות בפרסיה. תראו את התשובה, הוא עונה תשובה לאדם שגר במקום שאם לא יצרפו את האנשים, אז לא יהיה מניין, והוא יתפרק לחלוטין. הוא ודאי לא מתעסק במקום שעכשיו אנחנו, יש לנו אפשרות רגע לקרוא למישהו, בוא תשלים לנו מניין, הוא לא מדבר על זה. אם יש לך אפשרות ללכת לבית כנסת עם מניין של עשרה יראי שמיים, ודאי שאתה הולך למניין הזה. אתה לא מצרף אף אחד. מה קורה במקרה מאוד קיצון, שאין באנשים ביישוב וכו' וכו'? שאלה, לא מדובר פה ביישוב שהם לא את זה. אז הוא התפלל פעם אחת ביחיד. הרב חיים דוד הלוי יכול להיות שיעדיף את התפילה ביחיד פה. בואו נראה מה הוא כותב. בצבא, נכון. מכל הנעל התורה יוצא, מכל הנעל הוא הביא את כל מה שראינו עד עכשיו. שהעובר עבירה אפילו אחת לאחיס, אין מצטרף למניין עשרה. ואילו עבריין לתאבון, אם מחלל שבת בפרסיה או עובד עבודה זרה, הנה כאן הוא מזכיר את המילה בפרסיה, או עובד עבודה זרה, או שכופר בדברי רבותינו זל, גם הוא מצטרף למניין עשרה, שימו לב, מחלל שבת בפרסיה לתאבון. אומר רב חיים דוד הלוי, לא מצטרף למניין. אבל בשאר עבירות אינו נפסל, אלא אם כן ידעו, מעתה בנידון דידן, ציינת בשאלתך, לא דתיים ומחללי שבת. ולפי המבואר, מחללי שבת, אין לצרפם למניין עשרה. אלא שבירותי כל תוכן השאלה, ומתוכה נראה שבפינה מרוחקת זאת אין בית כנסת, ויש כשישה, שמונה שומרי תורה ומצוות הבאים להתפלל, ובין היתר מחללי שבת, ואם לא יצרפו מרשה, בית הכנסת זה ייסגר. ולכן הוא בא והוא מצא לו כמה סניפים להקל, ואחד הסניפים שהוא מביא לו להקל, זאת ועוד, כסניף ליתר נוסיף, שמחלל שבת בפרסיה שנפסל מלהצטרף למניין עשרה, היינו דווקא בזמנים הראשונים, שידעו והעריכו חומר האיסור, וגם רוב העולם הקפידו על שמירת שבת כהלכתה, והפורץ גדר נפסל, מה שאין כן בזמננו שאיננו רואות וקלות ריבוי חילולי שבת, ורובה דרובה אינם יודעים ואינם מבינים חומרת האיסור, בואו ראה שבאים הם לבית הכנסת, ומתפללים וקוראים בתורה, ולא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו, לאחר מכן לחלל שבת, ואולי שעל כגון אלה, שהם כתינוק שנשבע, וכן זה כתב החזון איש, ובצירוף הנעל לא נחמיר ביותר, כדי שלא נגרום לסגירת בית הכנסת. אז הסיבה שלו להקל ולהשתמש בקולה הזו, זה כדי שבית הכנסת לא ייסגר. אבל אם המשמעות של אי צירוף יהודי שמחלל שבת למניין, זה יגרום לי להתפלל ביחיד ולא לשום פירוק, מה יגיד הרב חיים דוד הלוי? תפלל ביחיד בפשטות. זה מה שהוא יגיד. מי שמאוד הקל בדבר הזה, זה היה איגרות מוישה. האיגרות מוישה הקל בזה שהבן שלו... אה? מה? שאלה, בדרך כלל, זה תמיד אומרים על כל הפסקים של איגרות מוישה. כן, אבל בדרך כלל כשאיגרות מוישה רוצה, כשהוא רוצה לכתוב את הדברים, הרבה פסקים של איגרות מוישה אומרים, טוב, הוא היה בחוץ לארץ. זה מה שאומרים, בעצם כל הספר איגרות מוישה כמעט נמחק. כי כל כולה שלו, אומרים לו, הוא היה צריך את זה לחוץ לארץ. אבל אתה יודע, סיפרתי לכם על החלב ואקום, לכם סיפרתי שמה. על החלב ואקום. כולם אומרים שזה היה חוץ לארץ ולא הייתה ברירה. הבנים של איגרות מוישה והחתנים שלו אומרים שזה לא נכון. וזה היה פסק אמיתי שלו. פה הוא לא מסייג, רק תראו את הלשון שלו, את הראייה שהוא מביא לדבר הזה.
אומר האיגרות מוישה במקור 10, נשאלתי מתלמידי הרב רבי אברהם יוסף רוזנברג שליטה, אם יש פישת הטרק לצרף מחלי שבתות לעשרה, והשבתי דה למנהגנו, שאף בשביל יחיד פורסין על שמה, ואומרים קדושה, ואיף סיכן בשולחן ערוך, יש לצרפם, דהקייבן שמקרא אחד ילפין הנדין, בקידוש השם, להרג בשער עבירות, שהוא בעשרה, והדין שאין אומרים דבר שבקדושה ופחות מעשרה, ולכן, כשם שקידוש השם להרג, הוא מחויב אף לפני עשרה כופרים וממרים, אם אף הם מישראל כדמוך כן עד הסנהדרין, תפשיט בית רבי ירמיה בתשעה ישראל ונוכרי אחד, שאינו מחויב אלא בכולו ישראל דעתי התוך תוך ממרגלים, שהיו כולו ישראל כדי פרש רשי, ואתם הם היו כופרים בפרסיה, שגרים מחלי שבתות, היין בערכין, על מה שלזה עדיף הם מומרים מנוכרים, אם כן בהכרח שגם לעניין לומר דברים שבקדושה מצטרחה. מה הוא בא לומר? הוא בא לומר כזה דבר. אדם שלקחו אותו עכשיו, מבקשים ממנו לעבור עבירה בפרסיה. מה אנחנו אומרים לו? תקדש שם שמיים. מה זה פרסיה? אומרת הגמרא בסנהדרין, פרסיה זה עשרה. עשרה. מאיפה אנחנו לומדים? עדה. מאיפה אנחנו לומדים את כל היסוד של עדה? מהמרגלים. המרגלים, מה הם היו? חזק הוא ממנו. מה אומר שם רשי חזק הוא ממנו? ככופרים בעיקר. הוא אומר, הם יותר גורים מחלי שבתות. אז הנה אתה רואה מהם, אנחנו לומדים את כל היסוד למניין. אז ודאי שאפשר איזה, רק צריך לראות שבאמת בשאלה שמה, אז הוא אומר, בישת הדחק. בישת הדחק לצרף. אבל מהתשובה, משמע שבאמת האיגרות מוישה יותר נטה להקל, אני חייב לומר שזה באמת יחסית חריג הפסק הזה של איגרות מוישה מכל שאר הפוסקים, כל שאר הפוסקים מתפתלים בלהגדיר אותם תינוקות שנשבו ולהגיד שיש להם חלק, יש להם בכלל קטגוריה אחרת לגמרי, לא מחלל שבתות בפרסיה ולא שום דבר. תרף תראו במקור 11 שזה בעצם השיטה שבאה להקל. איפה המקור הראשוני שעשו כאילו שלא חבר הפרי מגדים? זה המקור, כן. טענה חזקה מאוד, נכון? לא, המקור הוא, תסתכל לשולחן ערוך במקור 7. השולחן ערוך ביורה דעה, הכותב... מאיפה זה מתחיל הכל? זה מקור המוראי, תנאי, זה... מי? לא ראינו, ראינו רק לגבי מנודה. ראינו בהלכות שחיטה שהשולחן ערוך מגדיר מחלל שבתות בפרסיה גוי. כן. לא. המנודה? המנודה זה הגיע מרמב"ם. מתי ערבי דרך אגב עכשיו? בעשרה, יופי, יש לנו זמן. מה? מתי? נכון. תראו את השו"ת מלמד להועיל. הבאתי פה הרב דוד צבי הופמן. ואפשר שסמכו על זה מה שכתוב גם כן בשו"ת בניין ציון החדשות. שו"ת בניין ציון, הוא מתעסק לגבי יין נסך. חילוני שמוזג יין. מה הגדר של היין? בניין ציון החדשות שמחלל שבתות בזמננו נחשבים קצת כתינוק שנשבע לבין הנוכרים, מפני שבבונותינו הרבים רוב ישראל בארצנו מחללי שבת הם, ואין דעתם בזה לכפור בעיקרי אמונתנו עין שם. וכן נגיד לי הרב מורנו הרב משולם זלמן הכהן זל בשם הגאון בעל שואל ומשיב, שכתב שאנשים מאמריקה אינם נפסלים על ידי חילול שבת, חילול שבת שלהם, מפני שהם כתינוק שנשבע לבין הנוכרים. אחר כך מצאתי כן זה בהגאות רבי עקיבא איגר וכולי, ועיין ספר סידים, יהיה איך שיהיה, המקל לצרף אנשים כאלו למניין, יש לו על מה שיסמוך. אך מי שיכול ללכת לבית הכנסת אחר בלי להחלים איש, פשיטה דמאיו טוב שלא יסמוך על היתר זה, והתפלל עם אנשים קשרים. עוד יסניף להקל, ובזמננו
לא מקרה מחלל שבת בפרסיה, כיוון שרובן עושים כן. ובישלמה אם רוב ישראל זכאין, ומעטים נעיזים פניהם לעשות איסור זה, הרי הוא ככופר בתורה, ועושה תועבה ביד רמה. הוא פורש עצמו מכלל ישראל. אבל כיוון דה בבנותינו הרבים, רובם פורצים, רובם פורצים הגדר, תקנתם כלכלתם. היחיד חושב שאין זה עבירה גדולה כל כך, ואין צריך לעשות בצינה. ובפרסיה שלא כצינה. ועד רבה, היראים קרועים בזמננו פרושים ומובדלים, והפושים הם הולכים בדרך כל הארץ. אז זה אחת באמת הסיבות להקל. האמת שמצאתי בערב מלמד, אני חושב שהוא נותן פה כיוון מאוד מאוד יפה, ואני חושב שהוא כיוון אמיתי בכל הסוגיה הזו של צירוף, של צירוף חילוני למניין. הרבה פעמים אנחנו רודפים אחרי אנשים שאינם שורי תורה ומצוות, בוא תשלים לנו, בוא תעשה לנו, זה יכול לקרוא למשל במשפחה שיש בהם, שיש שם דתל"שים, ואז אנחנו עושים איזה אירוע, עושים אירוע משפחתי, ובסדר, אירוע עשירי, בוא תצטרף למניין. מקרה כזה, זה הרבה הרבה יותר בעייתי, תראו את הרב מלמד במקור 11. סוגיה זו מורכבת, ויכתוב את ההלכה למעשה. אם אותם אנשים שמחים להצטרף לדבר שבקדושה ולהשלים מניין, מותר לצרפם. מפני שלדעת הרבה אחרונים, כיום אין דין מחלל שבת בפרסיה כדין מי שאינו מצטרף למניין. מפני שאינו עושה זאת להכיס. ולכן אם הוא שמח להשתתף בדבר שבקדושה, הרי הוא משלים מניין. ובזה שאינכם עורכים חזרה, שמה בשאלה הוא אומר להם שהם גם כך לא יספיקו לעשות חזרת השץ. שיש להם רק 10 דקות והם עושים קצר. אז הוא אומר להם, בזה שאתם לא עושים חזרת השעץ, גם למחמירים יש פחות בעיה. אבל אם החילונים אינם רוצים להצטרף למניין, והם עושים לכם טובה ויושבים שם, אבל אין להם יחס של כבוד לתפילה, אין לצרפם למניין. וזה נקודה מאוד מאוד אמיתית. ודאי שמי שעושה לנו טובה, הוא לא מצטרף למניין, ואנחנו הולכים על פי מה שאומר הפרי מגדים, שמחלל שבתות בפרסיה, הוא לא יכול להשלים עם מניין. אבל אם הוא יהודי ש... זה כבר מעלה. אם זה בן אדם שהוא רוצה, והרבה פעמים הוא מגיע, ואין לו אנטי, ואין לו את הדבר הזה, אז להגיד, לרדוף אחריו כדי להשלים מניין, התשובה היא... צריך לחשוב על זה טוב. ראינו שהרבה פוסקים, גם המקלים שבהם, אומרים לך, מזיזים את הראש לכאן ולכאן. אבל ודאי שאם הוא מגיע מעצמו, ועכשיו זה יבייש אותו, ומאוד יביך אותו, אם תגידו, תשמע, אנחנו צריכים עוד אחד, והוא אומר, למה צריך עוד אחד? אני העשירי פה. אז ודאי שאפשר להתפלל, וחז בשלום להביך אותם, וכמו שכותב הרמב״ם, באיגרת השמד, ששם כותב הרמב״ם, שאנחנו אותם אנוסים, וכולי, שאנחנו צריכים לקרב אותם ולא לתת להם תחושה של ריחוק, אז ברור שבסיטואציה כזאת, שיש תחושה של ריחוק, אז ברור ששם אנחנו יכולים לסמוך על המקלים, וכן, לצרף אותו למניין.